אלרגיה היא תגובה קיצונית ולא רצויה של מערכת החיסון לחומרים שונים שאינם בהכרח מעוררי מחלות. ישנם חומרים רבים העשויים לעורר אלרגיה, ולכל אדם עלולה להיות רגישות שונה לחומרים שונים. החשיפה לחומרים מעוררי אלרגיה עשויה להיות נשימתית, אורית או פנימית. זהו האלרגן הנמצא בחומר מעורר אלרגיה, שנכנס במקרה זה דרך דרכי הנשימה. האלרגן פוגש את תא הפיתום, מאסט סל, ונקשר אליו. בתהליך הקשירה יוצר האלרגן קישור בין שני נוגדנים, אנטיבאדיז. קישור זה גורם להפעלה של המערכת החיסונית, ובאופן מיידי משוחרר היסטמין מהגרנולות שנמצאות בתוך תא הפיתום. ההיסטמין מתחבר באופן טבעי אל קולטני ההיסטמין, הממוקמים על דפנות כלי הדם. חיבור זה גורם להתרחבות והגברת החדירות של כלי הדם, כך שתאי דם לבנים יוצאים מכלי הדם על מנת לתקוף את האלרגן. בשלב הזה נרגיש את תסמיני האלרגיה הראשוניים, איתוש או דמה, ובאלרגיות אחרות נוכל גם לראות אדמומיות ופריחה בעור. זה בדיוק הזמן הנכון ליטול טבליית אלרג'יקס. כחלק מתהליך ספאפה, הטבליה עוברת תהליך ספיגה במעי, מתפזרת במחזור הדם, מתפרקת בכבד ומופרשת כתוצר פירוק בדרכי השתן לאחר סיום תפקידה. אבל לפני הפירוק וההפרשה, האלרג'יקס מטפל בבעיה על ידי שחרור אנטי-היסטמין אשר נקשר אל קולטני ההיסטמין. האנטי-היסטמין תופס להיסטמין את המקום ולא מאפשר לו להיקשר אל הקולטנים וליצור את תגובת השרשרת הבלתי רצויה. במצבים קיצוניים יכולה להיווצר התרחבות גדולה מדי של כלי דם למשך זמן רב. הדבר עלול לגרום לשוק הנובע מהאטת קצב פעילות הלב או קיבוץ שרירים בכלי הנשימה עד כדי חנק. במקרה שכזה, יש צורך להזריק אל החלק התחתון של הזרוע זריקת סאבקוטן של אדרנלין. האדרנלין נספג באופן מהיר אל מחזור הדם וגורם לקיבוץ כלי הדם על ידי קשירת אדרנלין אל קולטני האדרנלין, אדרנורצפטורים, הממוקמים בדופן הפנימית של כלי הדם. קיבוץ כלי הדם מאפשר ללב להאיץ את קצב הפעימות ולחזור לפעילות תקינה, ובנוסף מאפשר גם לסימפונות בריאות להתרחב ולמנוע חנק.